אורי, בואי, נאבא מצלם אתכם בווידאו. בואו נראה לה מה זה וידאו באמת. עם מצלמת HD, לא מצלמת... אני לא אמרתי, אני אומרת על הקטע... אני אומרת על הקטע שהיום הכל זמין לך במכשיר, מצלמת וידאו, אינטרנט. מצלמה, הכל. לא, אבל אני הולכת להחליף לאייפון. אני באה, רגע. תקשיבי, את רוצה שזה יעבור? מה קרה לה? אז כמה שילמת על הצירייה? לא יודעת, אחר כך נתתי את זה לבעל של חברה שלי. לקחתי 300 שקל. זובי, מי זה? לא, היה עוד דברים, נזילות שמן, שטיפת מנוע, עניינים, ההוא בן זונה. מי זה? אני כל כך כועסת על האמנון הזה, זהו, אני הייתי מטפלת אצלו פעם, אבל כשהיה לי את הג'אסטי, אבל אחר כך היה לי את היונדאי, והיונדאי הייתה מטופלת במורשה, זה יונדאי שקניתי מדודה שלי